מחזיק לה את הרגל בצורה מסוימת, שכשתורידו הרגל הרי משנה את הזווית לגמרי, ואם היה לך ספק שזה לא באמת היה נקע ומדובר בשבר והיא תזיז לגמרי, לא להוריד לה את הנעל הקמח, היא גם ככה לא תלך, ואם היא עם הקמח, אנחנו מדברים עם מישהי שנקעה את הרגל באמצע, לא יודעת. היו לנו כמה עובדות מעבדה וטיול מעבדה שלנו, אני יודעת, היה לנו מישהי שהיה לנו טיול באילת לקניון ואז היא הגיעה לקווים ועיבור לקניון האדום. גם לנו קרה את זה.